את די-ג'יי קופר, ושם יש אופציה למסירה. אז אמרנו, נועה פופלינגר, כשנס ציונה עושה תרגיל אאוט מושלם, אנחנו רוצים לשמוע ממך דיווח לגבי מכבי תל אביב, נתחיל איתם, ערב טוב, שנה טובה נועה. בינתיים, מכבי תל אביב ביצעה את כל ארבע עבירות שהיא יכולה לתת, ללא שעבירה תשלח שחקן של נס ציונה לקו, וזה אולי מאפשר את החדירה הנהדרת הזאת של טיילר ביי. נבלמת עכשיו, קופר יארגן משהו חדש, שנה שעברה בבני הרצליה. מיינסי, הוא מכיר את המועדון הנס ציונאי. ומעדיף להשתמש בחסימה של וויליאם כדי לפרפר את ג'יי כהן. ועכשיו למצוא את ביי לשלשה. אוקיי, אז הסגנון אולי הוא לא הכי מלוטש ולא כמו שמלמדים. עול פי שתיים נקודות יותר יש למכבי מאשר לנס ציונה. מיינסי ליקה ועונשין מדויק ונקי. לא התלהב יותר מדי מהאופציה שהאיש שחק עם הגב לסל. מכבי תל אביב לא עשתה נקודה כבר שלוש דקות, ובצד השני הריצה נמשכת. ביוקנן מעניש. 11-0, מבוא ל-12-0. לא יודע מה יותר מרשים, ה-12 של נס ציונה או ה-0 של מכבי. חצי התקפה הלכה, קופר. קבל את הטיפול של לורנזו בראון, קרוב קרוב אליו. עכשיו מוצא את ביי. החילוף הזה או האי-חילוף הזה. אומרת, אוקיי, יצאנו מהלם הפתיחה. אנחנו לגמרי בעניינים. בואו ננסה לשמוע את עודד קטש. בכל הרגעים הטובים של נס ציונה עד עכשיו, האיש הזה היה במרכז. קופר לביי, שלושה מקיפים אותו, הוא בכל זאת מצליח להרים את הזריקה ולשים שתיים. דרגת קושי די גבוהה. איזה כדור, קופר לביוקנן, מושלם, ובלתי ספורטיבית של ג'ק רוין. הוא איבד את זה. אין, זה שחקן שבודקים את הזריקה שלו, גם ברמת ההכנה של כל קבוצה, כל יריבה, גם בליגה, גם באירופה. יאללה פעמיים. אתה יודע, אחד שומר על השני עכשיו, לורנזו בראון שומר על די-ג'יי קופר, יש ג'קובן בראון, יש שחקנים עם ראיית משחק עצומה. תראה, מבחינת מכבי תל אביב בפיגור של נקודה, אבל פיגור. קופר! איזו מסירה של קופר, אומן. פניני על המגרש מול ביי, ביי לוקח אותו לתוך הצבע ושם עליו שתיים בקלילות. ומרשים. נועה פופלינגר, אנחנו איתך לעדכון, נצא לילת חסין. אז בהפסקה בין 40, שק ביוקנן יורד לספסל בקריאות, קאמון שק, you got this, אז האוזמן לא רק אתה מאמין בשחקן. 13 הפרש תל אביבי, דקה בתוך הרבע האחרון, הכדור עכשיו חוזר ללווינסון, אותה בלטה, אותה זריקה, אותה תוצאה. היידה, תומר לוינסון. אבל היא התהפכה, האם יוכל להתהפך בשבע הדקות שעוד נותרו? זה על נס ציונה, בואו נראה אותה קודם כל מנסה ומצליחה לעשות פה נקודות! עם קופר את ביוקנן, תשמע, הוא מחלק פה דנקים. אם ביקשת כל כך יפה, יפתח זיו מסתכל על הכדור. פוסטר! שק ביוקנן מסתכל על הכל. פוסטר על פויטרס! אתה יודע. זה יורוליג, אין זמן לנוח. אין זמן לנוח ואין זמן להתכונן, בדיוק. לוינסון מקבל כדור נהדר מקופר. איזה רקדן זה קופר, תראה איזה רקדן. הכל נכון, והנה גם יש לו ריבאונד, ועוד יצא לו אסיסט מכל הסיפור, ולוינסון. התוצאה היא 89-77. 89-81. עכשיו 89-81. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.